קבלו את טיולי המים המומלצים לקיץ 2024 ב-360. אז תזיזו את המסך כדי לראות את התמונה המלאה וליהנות מהטבע. לפני שמתחילים, אשמח שתעקבו אחרי הערוץ. עוד שנייה, ההמלצה הראשונה. רובכם בטח כבר מכירים את עין שוקק, אחת הבריכות היפות בארץ שנמצאת בפארק המעיינות. הבריכה נמצאת כ-15 דקות הליכה מהחנייה. אתם יכולים לשלב את בריכת הטורקיז עם עוד מעיינות ונחלים שנמצאים בפארק. בריכת הקצינים עין אלמיין זה אחד המקומות המוכרים ברמת הגולן. לאחרונה הסדירו את הגישה לרכבים פרטיים ואפשר להחנות את הרכב דקה מהמעיין. השנה, בגלל המלחמה, יש פחות מטיילים מבכל שנה אחרת. מעיין אהוג'ה נמצא בבקעת הירדן לא רחוק מיריחו. מומלץ ללכת כ-15 דקות לאורך הנחל עד הנביעה, אבל האטרקציה האמיתית היא מגלצ'ת הבטון המפורסמת. יש מגלצ'ה ארוכה ומתונה שכל אחד יכול להתגלץ' בקלות, אבל יש גם מגלצ'ה מהירה לאמיצים. זה המקום האהוב עליי בנחל פרת, בריכת הנקיק שנמצאת מתחת לנופי פרת, בריכה עמוקה שאפשר לקפוץ אליה עם מפל צמוד. כדי להגיע תצטרכו לרדת 15 דקות מהיישוב, מומלץ להמשיך ללכת לאורך הנחל לעוד פינות קסומות. אם אתם מחפשים מקום להתרענן קרוב למרכז, אז בריכת המחר ליד מבוא חורון זה המקום, רק 10 דקות נסיעה מלטרון. מעיין הדורה נמצא ליד היישוב הדורה, כ-20 דקות נסיעה מקריית גת. מומלץ להגיע בימי שישי כשיש הבטחה במקום. למעיין יש ספיקה חזקה, ואם מתמזל מזלכם, הבריכה המקורה ליד הנביאה תהיה מלאה. יש גם בריכת שחשור חדשה שמתאימה לילדים. לבריכה בנחל עית אני תמיד שמח לחזור. המקום נמצא מתחת למושב עניים, כ-10 דקות בירידה, שאחר כך גם צריך לעלות חזרה. הבריכה מספיק עמוקה לקפיצות מהסלע, מה שמביא את כולם לחזור לפה. טיפ קטן, כ-300 מטר מהבריכה יש גם מפל נסתר. פרטים עליו תשאלו בתגובות. אם אהבתם את הסרטון ואתם רוצים עוד המלצות, מוזמנים לעקוב אחרי ישראל 360 ברשתות, אינסטגרם, פייסבוק, טיק טוק ויוטיוב. וגם אחרי הפודקאסט החדש, טיול בדקה, שנמצא גם בספוטיפיי.